אני אופיר אליהו, מאמן אישי ועסקי, מנטור לפיתוח ביטחון עצמי ומייסד ווינרס DNA. אם אתם כאן עכשיו, כנראה שגם אתם מרגישים עמוק בפנים שמגיע לכם הרבה יותר ממה שיש לכם היום. אני מבין מה עובר עליכם, כי הייתי שם בעצמי. 18 שנים שירתתי כקצין וכמפקד במשטרה, אבל בתוכי הרגשתי שזה לא מספיק לי. רציתי יותר משמעות, יותר הגשמה ויותר תחושת שלמות פנימית. המסע שלי לעולם האימון וההתפתחות האישית התחיל בהחלטה. לעזוב קריירה אשר הייתה בטוחה ומבטיחה, ולבחור בדרך שדרשה ממני אומץ, אמונה עצמית והתמודדות עם אי-ודאות. החלטתי לרתום את כל הניסיון שצברתי, בהובלת אנשים, בהתמודדות עם אתגרים מורכבים, ולהפוך אותם לכלים עוצמתיים ופרקטיים שיסייעו לכם להגשים את המטרות החשובות ביותר בחייכם. במהלך התהליך איתי, תגלו מה מניע אתכם, מה הכיוון הנכון לכם, ותפעלו מתוך מיקוד, ביטחון ותחושת שליטה. תתחברו לערכים, לחוזקות ולעוצמות שמייחדים אתכם, תבנו ביטחון עצמי ותטמיעו הרגלים מנצחים. כך תובילו את עצמכם לפריצת דרך מתוך עוצמה פנימית ואותנטיות. אנחנו נבנה יחד תוכנית פעולה פרקטית, צעדים ברורים וישימים תוך ליווי צמוד שלי בכל שלב, עד שתחוו ותראו את השינוי שיבוא לידי ביטוי בימים שלכם. בהחלטות, בהתנהלות, בתחושת הערך וביכולת שלכם לכוון את עצמכם בדיוק לאן שחשוב לכם. כאן בעמוד תוכלו לראות המלצות וסיפורים אמיתיים של אנשים שכבר עברו איתי את התהליך ועשו פריצת דרך אישית. עכשיו הגיעה ההזדמנות שלכם. מלאו את הפרטים שלכם כאן למטה, לחצו על הכפתור וקבעו איתי פגישת אפיון ראשונית אישית ללא עלות. אני כאן מחכה לכם. בואו נעשה את הצעד הראשון יחד.